שלום חברים, בוקר טוב, מה נשמע? רציתי לדבר על עניין של התפתחות אישית. התפתחות אישית זה מה שחלק מהחברי האמנית המעוניינים בעניין הזה ועושים מאמצים בשביל זה. ועכשיו קיבלנו כלי נפלא כדי להתקדם בהתפתחות אישית. יש המון המון כבר ניסיון בעולם, כולל ניסיון של מומחים בפסיכיאטריה, פסיכולוגיה וכל התורת נפש הזאת, שהם משתמשים בה בתור כלי עזר נוסף מעבר למה שהיה להם עד עכשיו, טכניקות ותרופות, והם גילו שבעזרת המניטה, בעזרת מיקרודוזינג המניטה, הכל לא שמתקדם יותר מהר, הכל נהיה ככה, בלי מה שאנשים משיגים על ידי מאמצים והשקעה גדולה. כל זה בעקבות הכללה שקיבל אדם הראשון, וזה תמון לנו בראש, שבזיעת אפיך תאכל לחם. אנשים, קשה לנו להאמין שאנחנו יכולים לקבל מתנת חינם. מאיפה? זה בעצם לא מתנה, זה מה שהיה מתוכנן, אך קלקלו אדם וחווה משום מה בגן עדן, וקיבלו כללות. אישה קיבלה כללה שלה, גבר קיבל כללה שלו. בזיעת אפיך תאכל לחם. ואנחנו מאמינים שאנחנו צריכים מאמצים רבים בשביל להשיג מטרות. ועם המניטה הכל מתהפך. הכללה מתהפכת לברכה. והמניטה אתה מקבל הכל מיד. עכשיו, לא כולם. יש אנשים ש... טוענים שהם לא מבינים מה, בשביל מה, מה קורה. יש כאלה אומרים, אכלתי אותה חודש, השתמשתי במיקרודוזינג חודש, ועכשיו אני לא יודע, לא מרגיש, לא מבין, אבל אני רוצה להמשיך. אז למה, אני שואל תמיד, למה אתה רוצה להמשיך? בשביל מה לך? עוד חודש סתם לבזבז כסף והמנית. לא, אני מרגיש משהו, אני השתנו לי החיים, ואני השתניתי, אבל אני לא הבנתי. אז חברים, יש דרך, יש כמה דרכים. יש להתעזר במישהו, יש לא חסר אנשים שהם מטפלים באחרים, ואחרים מטפלים בהם, כי זה הדדי תמיד. מכל מלמדיי השכלתי ומתלמדיי יותר מכולם. גם מטפלים שמטפלים בכם, הם מטפלים בעצמם. אז בעצם הטיפול הוא, זה היכרות. אם אני האמיתי, אין משהו אחר. והמטפלים פשוט זה אנשים שהם בדרך כלל אנשים שהם עשו דרך מסוימת בחיים, ויש להם ניסיון, והם מבינים, והם היו במצבים הקשים. בדרך כלל זה אנשים עם ניסיון רב בחיים, שיכולים לעזור, כי כמו שכתוב בספרים, אין דרך, אין החבוש בבית האסירים יכול, אין בקיצור מישהו בכלא, הוא לא יכול, יכול, אבל ככה כתוב, שהוא לא יכול לשחרר את עצמו לבד, הוא צריך התערבות חיצונית. ולפעמים דוגמה אישית, ולפעמים איזו מילה טובה. וזה כל זה רק בגלל שאנחנו התנתקנו מעצמנו, מהאני האמיתי שלי. האני האמיתי שלך, שלך, הוא טוב, הוא מושלם. ואם תגיע לשם, לעני האמיתי הזה, אז ממילא אתה תראה שיש הכל, יש הכל פה במרחק היד, פה ועכשיו יש הכל, יש לך הכל, אתה לא צריך
כלום בשביל להרגיש מושלם ולהיות מושלם. אני לא מרגיש מושלם. ואנחנו ממשיכים פשוט, כל אחד, זה לא ש... עכשיו, זה מתפצל. יש אנשים שקורס להם, את האולם קורס להם, ויש אנשים שממשיכים בדרך שלהם, פשוט מגלים עומק, עמקים חדשים ואפשרויות חדשות. למה זה ככה? כי לא כולנו הולכים, לא כולנו משחקים במשחק שלנו, אנחנו, חלק מאיתנו משחק במשחק של אחרים. ידוע שאם אתה לא מגשים את חלומות שלך, אתה תגשים חלומות של אחרים, כן? אם אתה לא מנהל את החיים שלך, אחרים מנהלו לך את החיים. אז אותם אנשים שהיו במשחק הזה, אז הם פתאום נפתחות להם העיניים. הם אומרים, וואלה, מה לי ולזה? והם מתחילים לבנות חיים שלהם, אמיתיים, מתאימים להם. לפעמים זה קשה, לפעמים זה כואב. ויש אנשים, אבל רואים את האור בקצה המנהרה. ויש אנשים שהם כן, הם כבר נמצאים במקום טוב. הם כבר גילו, התחילו לגלות את השליחות שלהם, והם פשוט מבינים יותר, מבינה יותר, הבנה יותר שלמה, שמה שהם עושים זה זה. זה בדיוק מה שהם צריכים לעשות, והם מקבלים מזה, והם עדיין הם חשבו, שהם עושים את זה אולי בשביל כסף, בשביל לא יודע מה, בשביל כבוד. פתאום הם מגלים שהם פשוט נהנים לעשות את זה. עד הם חושבים, ליאונרדו צייר בשביל מה? בשביל כסף? הוא צייר כי הוא לא יכל לא לצייר. וכן הלאה. עכשיו, איך משתמשים בכלי עזר הזה? חובה פשוט, מי שרוצה להתקדם בעזרת המיקרודוזים, בהתפתחות אישית, לשנות את עצמך, לשנות את החיים. צריך לכתוב יומן. לפחות חובה לעשות את זה בחודש הראשון. כי מיד אחרי חודש הראשון, מה הפעולה של המנית? היא משכיחה, ככה היא מציעה מהסמים, מהרגלים רעים, היא פשוט מנטרלת את האני הלא אמיתי הזה, יש שני אני. יש אני אמיתי ויש אני לא אמיתי. יש אני מובנה ויש אני נרחש כזה. אוקיי, אני ממציא, זה לא שאני קראתי באיזה מקום. אני ממציא עכשיו הגדרות בשביל להסביר מה אני חושב. מה אני יודע. אז האני הלא אמיתי זה כמו קליפות של בצל, טוב, זה כבר דוגמה נפוצה. זה כמו קליפות של בצל שצריך לקלף לקלף, בפנים יש את ה... לפעמים יש גבעול ירוק כזה. אז אנחנו פשוט בתוכנו נסתר התינוק הזה שהוא עדיין רוצה להתפתח, ואנחנו הלבשנו כבר, החלטנו שאנחנו זה, שקרים לי ככה, שאני צריך ללבוש זה, שאני צריך... זה כל זה, זה נרחש, זה לא באמת. לא רוצה להשתמש במילה מטריקס וכן הלאה. זה גם נרחש. כל העולם זה דמיון. והדמיון הזה הוא רוצה להשתלט עלינו. ואנחנו צריכים להתפטר מהשליטה שלו, זה הכל. הכי טוב ללמוד ספרים של רבי נחמן מברסלב. שם כתוב, שם הוא כבר כתב את הדרך מה צריך לעשות. לפעמים אני קורא ספר ולא מבין, בעזרת המנית, אני קורא מילה אחת ואני מבין את כל הספר. אז בשביל להתפטר מהשטויות, ממטרות שגיות, יש לנו מטרות שגויות, אנחנו חושבים שזה המטרה, וזה לא המטרה. המטרה אחרת, המטרה האמיתית היא אחרת, המטרה האמיתית יכול להיות... אנחנו הולכים ככה, שמה, וצריך ללכת שמה, או הפוך, אנחנו הולכים אחורה, צריך ללכת קדימה. בגלל שיש, או שאנחנו מסתובבים כמו עכבר בגלגלת ככה, רצים אחרי הדמיון, ויש הרבה, עכשיו,
באחרית הימים לקראת הקץ התרבו הרבה, כמו שפעם היו קוראים להם נביאי שקר, עכשיו התרבו כל מיני כל מיני אנשי שקר, שהם משתמשים כמובן בדברים אמיתיים בשביל להציב המטרות השגויות האלו, בשביל תועלת שלהם, של אותם אנשי שקר, שהם בעצם מרבים שקרים ומרבים מטרות שגויות דרך פרסומות, למשל פרסומת של אלכוהול, פרסומת של סיגריות, למשל, דוגמה קיצונית. דברים שבהחלט מזיקים, ועדיין העולם הזה תומך בכל זה, ומסתירים את האמת. העולם מסתיר את האמת. אז חבר'ה, כל אחד ממכם הוא יכול לעזור לעצמו בדרך כלל. והמניטה נותנת את כל הכלים. רק מה צריך לעשות? עצה של חבר לעשות יומן. כי מה שאמרתי, אנחנו נשכח מאותו בן אדם שהיה לפני המניטה, לפני המיקרודוזה. כי זה לא אמיתי. היינו חיים בשביל למלא רצונות של אחרים. פתאום אתה מגלה שיש לך רצון ויש לך זכות לספק את עצמך, לא את הדמיונות. כי דמיונות זה הרי מסכנות, בואו נגיד ככה. זה אין לזה תכלית. דברים שלא, אין להם תכלית. ורק אם לחשוב על תכלית האמיתי, אפשר למצוא דרך האמיתית. כי כל הדרכים האחרים הם ככה. תמצא את עצמך בבוקר באותו מקום איפה שנרדמת אתמול, בלי שינוי. ותעשה אותו דבר כל יום. ואם אתה מגלה שיש עולם חדש כל יום, שיש חיים חדשים כל יום, חדשים לבוקר רבה אמונתך, חדשים לבקרים רבה אמונתך. למה? כי באמת כתוב בספרים, בספרי קבלה, אריזל, שמה קורה בלילה, אם כבר דיברנו על שינה. בלילה נשמתכם עלה למעלה, השיר כזה. עודי לאל לב אב חוקר, שיר אהוב על רבי נחמן מברסלב. מי שרוצה, אני אשלח לו מילים, שיר כל בוקר. אז נשמתכם עלה למעלה, איפה? לאמא, לבטן של אמא. אנחנו נולדים בבוקר, הנשמה נולדת כל בוקר מחדש, היא נכנסת בלילה למה שנקרא ספירת הבינה, אולם הבינה. זה עולם שהוא אמא שלנו, יש חוכמה אבא ובינה אמא, והיא כולה אש, זה השמש שלנו, כמו השמש שלנו. היא נשרפת שמה ומתפרקת לפיקסלים, ובבוקר מתחברת חזרה, וזה אותה נשמה, כי היא מתלבשת באותם כלים שהם לא נשרפו. יש כלים, יש את הצורה שלא נשרפה, והפנימיות כל פעם מתחדש בתוך האש הנצחי הזה. אז לכן נאמר חדשים לבקרים רבה אמונותיך. ואנחנו ממשיכים לחיות יום חדש כאילו זה יום אתמול. לא, כל יום יש אור חדש, אתה חדש כל יום. קלוט את זה. אתה לא חייב להתנהג היום בצורה שהתנהגת אתמול רק בגלל שזה אותו אתה וזה יום שבא אחרי אתמול. לא, זה יום חדש, זה סיפור חדש, זה בעצם אותו היום, רק גם אתמול היה היום, רק אתמול, גם אתמול היה חדש, היית חדש. אבל התנהגת אתמול כמו, והתחלנו להתנהג כמו שהעולם נוהג, כן? אנחנו בעצם לא מתנהגים היום בגלל שהתנהגנו אתמול ככה. וגם אתמול היה יום חדש, אז למה התנהגנו אתמול כמו שאנחנו לא רוצים להתנהג היום? כי גם אתמול התנהגנו לפי נועל העולם. ונועל העולם זה נועל, נעול. העולם כמנהגו נוהג, יש לו מנהג,
והוא נהג ככה. אז אם אנחנו רוצים לצאת, אנחנו צריכים לעשות ציוני דרך, מה שנקרא לנדקארט בלשון רבנו נחמן. צריך לרשום פשוט סימני דרך, צריך לרשום שינויים, לציין עובדות, ציונים בדרך. לרשום את זה. התנהגתי ככה, פתאום אני גיליתי שאני לא חייב להתנהג ככה. היום התנהגתי בצורה חדשה ואהבתי את זה ואני רוצה להמשיך להתנהג ככה, אוקיי? תרשמו את זה. גם דוגמה, לא יכולתי לעמוד על רגל אחד בחיים, עכשיו אני עומד על רגל אחד, פתאום השתנתה לי הקואורדינציה. לרשום את זה. לרשום, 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 וגם ככה אתם גם מפעילים את המערכת הדופמינית וסרטונינית וכל זה, וגם המנית היא שם. היא גם עוזרת בזה. ברגע ש... האני האמיתי הזה בעזרת המניטה פתאום קולט שגילו אותו, שמדברים איתו, שרוצים אותו, שמעוניינים בו, הוא מתערר. ואנחנו מקבלים כוחות משם, מהמקום הזה. ממקום שלפני בריאת העולם. אנחנו נשמות נצחיות שאנחנו בעצם, אנחנו בראנו את העולם. ובראנו את עצמנו גם, והגוף הזה הוא לא בדיוק זכר את הכל, צריך להזכיר לו. אז בשביל להזכיר להגוף שהוא לא רק גוף, הוא בסך הכל רכב של נשמה, של אני האמיתי, אז שמה, אי שם בפנים במוח ומעל, מתערר משהו, כמו שהגוף דורש את השטויות שלו, גם הנשמה היא להבדיל דורשת את המילוי תפקידה מהגוף. ואז ממילא בן אדם מתחיל להרגיש שהוא... יש לו מה לשנות, יש לו מה לשפר, יש לו איפה להתקדם. לאין סוף. אין סוף זה אין סוף, כן? אפשר להתקדם ולהתקדם תוך כדי תנועה. וזה החיים, אין משהו אחר. אז עצה היא, קודם כל תדעו שאנחנו לא לבד ויש אנשים בעולם שגם עושים את זה בעזרת המניטה, עושים תיקון עולם. תיקון עולם מתחיל מפה, מעצמך. ותאמינו לי שגם העולם סביבכם הוא מרגיש את זה ומשתנה בהתאם. אז סיכום, המניטה היא כלי מצוין להתפתחות אישית. ויש כלי לכלי, זה יומן. תעשו יומן לפחות בהתחלה חווה. מי שמעוניין, כן, מי שמעוניין, מי שיודע מה עושה, מישהו מבין מה עושה. יש כאלו שצריכים המניטה בגלל שחבר שלהם אמר להם שזה טוב. בשביל מה טוב? אולי זה טוב לחבר, אולי זה... כי לא כולם. באמת, ברוך השם, פה בקבוצה הרבה אנשים שהם עסוקים וחשוב להם התפתחות אישית ורצים להכיר את האני האמיתי הזה. ושיהיה לנו בהצלחה. אני גם לומד ותוך כדי תנועה. ונקבל תגובות נפלאות, ברוך השם. אם עזרתי למישהו, אז לא סתם באתי לעולם. אז שיהיה בהצלחה ויום טוב.